החברה של אילון מאסק שמייצרת צ'יפים למוח סוף סוף מחפשים מתנדבים. לחברה של אילון מאסק קוראים נורלינק ומחפשים מתנדבים שיסכימו לזה שחלק מהגולגולת שלהם תוסר בכדי שיוכלו להשתיל להם צ'יפ למוח. כן, אתם שומעים נכון. הדבר הזה ממש ישתתה לכם בתוך המוח. ואם המחשבה שישתלו לכם משהו במוח ויתעסקו לכם שם עם שבבים לא מספיק מלחיצה, במהלך הניתוח הזה אתם תצטרכו לסמוך על רובוט בגודל 2 מטר שיבצע את הניתוח במקום בן אדם. אבל זה בגלל ש64 הסיבים שיחדירו לכם אל תוך המוח יותר קטנים מסערה של בן אדם, לכן רק מכונה יכולה להתעסק עם זה. ואם המכונה תזוז באפילו מילימטר, היא יכולה לפגוע בכלי דם במוח שלכם, וזה יעשה חתיכת בלגן. אבל אם הם יצליחו בתהליך הזה, בטווח הקצר זה יאפשר לאנשים לשלוט בטכנולוגיה באמצעות המחשבות שלהם. ובטווח הארוך, אחד היתרונות של הצ'יפ הזה שהוא יאפשר לנכים בגפיים להשתמש בהם. סוף סוף הם יוכלו לחזור ללכת או להשתמש בידיים וכאלה. אבל השאלה היא, האם אתם חושבים שזה צעד קדימה לאנושות, או 10 צעדים אחורה? תגיבו כאן למטה אם אתם הייתם עושים את התהליך הזה בעצמכם או מוותרים על התענוג. ואל תשכחו לעקוב כאן לעוד מהתוכן הכי שווה שיש, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.